משפחה יקרה, אנחנו מאחלים לכם הולדת שמח עד 120, שפע של אושר, בריאות, הצלחה, זוגיות טובה, פרנסה, תמשיכי להיות אישה מדהימה וחזקה כמו שאת. חיים. מה שהיא אמרה. ואנחנו אוהבים אותך, ושיהיה לכם הולדת שמח 50. באמת, כל טוב שבעולם. אוהבים אותך המון, יום הולדת שמח. נשיקה? שיהיה לך המון מזל טוב. הרבה בריאות, אושר, מזל, הצלחה, וכל מה שתעשי. רצינו להגיד לך שאת אימא מדהימה, שנותנת, שעוזרת, שאכפת לה מאיתנו, שעושה הכל בשבילנו. וזה יום הולדת 50. יום הולדת 50 זה לא צחוק. עברת תקופה בחיים. עברת הרבה ירידות ומורדות, אבל ככל שעברת את זה, גם הצלחת לעלות. אני מאחלת לך שתצליחי בכל מה שתרצי, בכל מה שתעשי, שכל משאלות ליבך יתגשמו, שתישארי אימא מדהימה ומקסימה כמו שאת, שימשיכו לעטוף אותך ולאהוב אותך כל הסובבים אותך, ושתדעי שבכל דבר, כל דבר שאת צריכה, אנחנו תמיד פה בשבילך, גם בטוב וגם ברע. אני אוהבת אותך המון המון, ואני תמיד פה בשבילך. עכשיו. יום הולדת שמח, סבתא שמחה. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. לאמא יקרה, מזל טוב ליום הולדתך 50. מאחל לך המון המון מזל טוב. הרבה אושר, הרבה בריאות ונחת מאיתנו, ושתמיד תהיי חייכנית ואף פעם לא תורידי את החיוך על פנייך. ממני באהבה לירון. לחברתי היקרה, שמחה. הנה הגיע עוד יום מיוחד, יום הולדת 50. עברה לה תקופת חיים אשר הניבה דברים טובים, ילדים מקסימים ורגעים מרגשים. מצד שני היו גם קצת מכאובים. אבל אלו הם באמת החיים. אין טוב בלי רע ואין אושר בלי אכזבה. כישלונות הם דבר חיובי, לא פחות מהצלחות. באמצעותם הם מגיעים לשלם ולטוב. שהרי הדרך למטרה חשובה לא פחות מההגעה אליה. הרשי לי, שמחה, לאחל לך מכל הלב, שכל יום יהיה יותר טוב מקודמו, שרק תשתבחי עם השנים, שתמשיכי לקבל סביב הרבה אהבה, שתמשיכי להעניק ולקבל אושר ושמחה. נצלי את החיים לנפוש, לשמוח ולבלות. השתמשי בצחוק, ויש לך את זה. הוא דבר חשוב, במיוחד עם גישה אופטימית. זכרי שהחיים יפים ונפלאים, והם למעשה מתת האלוהים. וזכרי שאחרי כל יום, גם אם הוא היה מאכזב, יש תמיד יום חדש. יום בו נוכל לשנות. יום בו נוכל לעשות מה שנוכל ולקבל עוד אושר ושמחה. החיים הם שלך, ואת יכולה לעשות בהם כל אשר רק תחשבי. אצטט בהקשר זה גם את חיים חפר. מה צריך בסך הכל בן אדם בשביל לחיות? מה צריך בסך הכל בן אדם? כיכר אחד של לחם, וכד אחד של יין, מיטה כדי לישון בה, ואם אפשר בשניים, והאהבה כל הזמן. הרבה בריאות שמחה, לך, לילדים, לכל המשפחה, אהבה ומזל טוב, ממני חברך. יקרה, מזל טוב ליום הולדתך 50. שתחי באושר, אושר, שמחה ויושר, גם כושר. ממני נועם. מזל טוב ביום הולדתך עד 120, מאחלת לך אושר ובריאות, מלכה אוהבת. שפע ברכות, טיפולים לבביים, הצלחה בהמשך הדרך, כל מה שתרצי, אמן ואמן. מזל טוב עד 120, בריאות ואושר, הצלחה, אוהבת רותי. שמחה יקרה, מזל טוב לרגל יום הולדתך 50. 50 זה כבר גיל רציני ביותר, אז אנחנו מאחלים לך המשך החיים מעכשיו, המשך בריאות טובה, פרנסה טובה, נחת מהמשפחה, מהנכדים, מהילדים, אושר, זוגיות טובה, וכל אשר תרצי שיתגשם. מאחלים בהמון אהבה, רחל ורובי נעים וכל משפחת נעים.
לשמחה רציתי לאחל לך המון בריאות, אושר, הצלחה ואהבה, ושתמשיכי להיות מלאת שמחה כמו שאת.